רב פנחס מקוריץ היה מסתובב במסדרונות של הישיבה והיה צועק, אוי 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 אוי, כמה שאני אוהב יהודי, כמה שאני אוהב יהודי, אתם לא מבינים בכלל. היה אומר לתלמידים שלו, יהודי, וואו, כמה שאני אוהב יהודי. ואז הוא היה ככה חוזר על זה בשאגות והוא אומר, אבל תדעו לכם, אוי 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 אוי, כמה שאני אוהב יהודי שהוא יש לו איזה מצווה אחת, אם הוא הניח תפילין פעם אחת, אם הוא עשה איזה מנחה אחת, אם הוא עכשיו הדליק נרות שבת, אם הוא עשה עכשיו איזה אמוצי ובירך, וואו, יהודי כזה, זה כבר יהודי ששווה הרבה יותר. ויותר מזה ויותר מזה, תדעו לכם, שאני אוהב יהודי שהוא שומר מצוות, שומר תורה מצוות, כבר קובע עיתים לתורה, יהודי כזה. ככה היה חוזר רבי פנחס מקוריץ והיה אומר כל פעם יותר ויותר ויותר. עד שהוא היה מגיע לסוף, הוא היה אומר, תדעו לכם, כל שכן וכל שכן וכל שכן, שאני אוהב את רבי זושה מהניפולי. רבי זושה מהניפולי, אתה יודע מי זה רבי זושה? היה צועק, תת, אני רעב, עד שהיה מגיע לו אוכל, לא היה קם, לא היה עושה השתדלות בכלל. היה עובד את השם בתמימות כזאת, שאי אפשר לשער, אי אפשר לתאר, להבין את זה בכלל. אבל היה אומר, מסיים ככה רבי פנחס מקוריץ את האמרה שלו. הוא אומר, אבל תדעו לכם, שיותר מזה ויותר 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 מזה, הקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הכי גדול בישראל. שמעתם? את הרשע הכי גדול בישראל, הקדוש ברוך הוא אוהב יותר ממה שאני אוהב את כל השרשרת הזאת. אנחנו, זה מחייב אותנו. אתה יודע מה זה? כמה אתה צריך לאהוב יהודי? כמה צריך לאהוב יהודי? ולא סתם יהודי. יהודי שרשע, יהודי שלא שומר תורה ומצוות, יהודי שהולך נגדך, יהודי שפושע נגדך ואתה עכשיו רותח. גם אותו אתה צריך לאהוב. כי הראייה שלך היא ראייה סלקטיבית. אתה צריך לראות אותו באמת בטוב שלו, בנקודות המהירות שלו. וזה, כמו שאומרים, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון. שאנחנו נזכה להגיע לדרגה כזאת של לראות את האנשים שפושעים ורשעים, אבל לראות את הנקודות הטובות שלהם, זה עבודת חיים. ולשם אנחנו צריכים להגיע.